האם יש הידור ברצועות שחורות תוך-תוך? יש שמצריכים לצבוע את הרצועה מצד שני, בצבע של הבתים, וזו שיטת הרמב״ם והואריזל. השולחן ערוך כותב שיכולים לצבוע את הרצועה באיזה צבע שירצה. כי ההלכה למשה מסיני להיות שחורה רק מבחוץ, רק ייזהר שלא לצבוע את הרצועה מצד שני, בצבע אדום, משום חשד. הדר כמו שכותב, שאף על פי שהרמב״ם מצריך לאוילום יהיו אחורי הרצועה כעין הבייס, ואגב גם כן במצווה ציציס יש תכלס ויש לבן עם הבגד לבן, אבל אם הבגד כחול צריכים להיות כחולים. זו שיטת הרמב״ם, ציציס וטפילין, זה נוי. אומר הדר כמו ש, המנהג שלו כהרמב״ם לא מחמירים. דהיינו, מי שלא עושה כמו הרמב״ם, אין מזניח מיודו. אבל מי שרוצה להחמיר על עצמו, טובו או לא ברכו, כך כותב השבט הלוי. הבן חי שאל את החכמים של ירושלים בישיבת המקובלים בית כל, וענו שיש מקפידים ויש לא מקפידים. אני אגיד לך הסוד. למה אין להקפיד? בשנת תש"ם בערך, התחלנו לעשות ארץ שחורות, מצד שני גם כן. אחרי כמה שבועות, הצבע ירד, והרצועה היה מנומר. לא יפה כלל. ראינו שאין זה עצה. אחר כך עשו את הרצועה צבועה תוך תוך. הצבע לא ירד, אבל הרצועה יצאה קשה כעץ. ואחרי זמן מצאו איך לעשות את זה רך וצבוע תוך תוך, ונתקבל בפני הציבור. אז הבנתי למה כותב הרמה לא נהוגו כן. ולמה כותב הבן נשחי שיש שעושים כן, שיש מהדרים כן, למה? כי מי, שרוצה, כי מי שהיה רוצה רצועה שחורה מצד שני, היה משלם כל כמה שבועות לצבוע את הרצועה. וכן אני עשיתי בשביל מישהו לצבוע את הרצועה שלו כל כמה שבועות. הוא שילם על זה, הרבה כסף. וזה שייך ליחידים. ברוך השם, היום האח של דורו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את המציאות לעשות שחורה, תוך תוך. יש לנו חיוב לחפש אחת רצועה כזה. למה? כי המישנברורו כותב, אם מקצת הצבע יורד, אפילו בסוף הרצועה, או אפילו תוך המעברת. צורך עיון אם זה כשיר. ועוד, הכסף הצופר כותב שמקום החתך שנראה מבחוץ, צריך לצבוע. וכן המנהג בבלץ. כך היה היום. ברוך השם יש רצועה שצבוע מכל צד, תוך תוך, ואני רואה בחוש. 90% מהתפילים באים בלי צבע ברצועה. מי לא רוצה את הברכה של טובו או לא ברכה? חוץ מזה, אם הרצועה מתהפכת, במוקום הקשירה יש צד, לפעמים הגודים, שאם הצד השני שחור זה בסדר. עכשיו, למה לא צובעים את הרצועה אדומה בצד שני? הגמורה מספרת שיש חשד. אומר רש"י, אנשים יאמרו שהוא הרג את הנפש וניצבה הרצועה מן האדם, לכן צבע את הרצועה מצד שני, אדום. או יחשדוהו שבעל אשתו לא טהורה, ואדם נידע, נדבקה ברצועה, לכן צבע את הרצועה אדומה שלא ירגישו בזה. במסכת שבת, מה זה בחוסית איכות? שמס בחצי יום, והויסו אשתו מחזרת על הבוטקנסיות ובת המדרושים, אלו התפילין של בעלי. למה בעלי מת כל כך צעיר? עד שבו אליהו הנובי זכו לתואר ושאלה, איך נהג החסית הזה בימי נידתה? לא נוגע בי, לא מסר כלום לידי. ומה בימי ליבונה, כשאין דמים אבל היא לא טהורה עדיין, היא סופרת שבעה נקיים. דברה, החסיד ישן אצלי בקירוב בשר. אמר אליהו, בורך השם שהרג אותו. למה היא הביאה את התפילין לבית המדרש? אז אמרתי בדרך דרוש, כי היא רצתה להראות שהתפילין, הרצועות של התפילין, הן לבנות. אין שום חשש דם, חס ושלום. על זה טען אליהו הנובי מה במי לבונה שאין דם? אל תביא את התפילין לדוגמה שהוא מקפיד על טהרת ועל הנגיעה. בימי לבאונם יש. לכן, לא צבעים את התפילין מצד שני, אדום. אבל ברוך השם, כי היום יש רצועה שהיא שחורה מכל צד תוך, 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 טובו עלינו ברכה.